אני נולדתי ב-1938. לאחר מחקר הגעתי למסקנה שנולדתי ב-17 לינואר 1938. זאת אומרת, כשבילדותך לא חגגתם יום הולדת או משהו כזה? לא חגגנו יום הולדת, והיות ובהגיעי ארצה רציתי ללמוד אסטרולוגיה, הייתי חייבת לדעת את תאריך הלידה המדויק שלי, כי הושמדו לנו כל המסמכים בעלייתנו ארצה. אז הלכתי לרבנות הראשית. כן. הדבר היחידי הייתה לי הכתובה של ההורים שלי, ואמא סיפרה תמיד שנולדתי בט"ו בשבט, זה היה מוצאי שבת בבית חולים מסוים, שאני לא זוכרת את שמו, ואז הלכתי ונתתי את כל התיאורים. אמרו לי שזה או 17 או 18 לינואר, בחרתי 17. אז נולדת בט"ו בשבט, את התאריך העברי ידעת. נכון, כן. ט"ו בשבט. ואת השנה ידעתי, אז זהו. כן, טוב. את נולדת בשם רבקה? לא, לא. נולדתי, למעשה, לכל הילדים נתנו שני שמות. ושמי היה, כביכול בתעודת זהות, זה היה רגינה, על שם דודתי, אחותו של אבי, כן. שנפטרה בגיל מוקדם, והמשפחה קראה לי לאונין, זה כביכול, אם לתרגם לעברית, זה אריאלה. וקראו לי נינה, או נינה, נינה, זה היה השם שלי. עליתי ארצה, ואני מיד נכנסתי לבית ספר, ברמת גן באמת, והמורה שלי החליט שהוא משנה לי את השם לרבקה, כי מרבקה עד רבקה לא קמה עוד כרבקה. ואז הפכתי להיות רבקה. למעשה, לא הבנתי באותה תקופה, הייתי ילדה בת 12, את משמעות החלפת השם. אבל לאחר שנים רבות, זה מאוד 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 פגע בי, ומאוד הרגיז אותי, ומאוד כעסתי. על מה שהוא עשה? על מה שהוא עשה. ביקשתי מילדיי שאני אלך לעולמי, שיכתבו את 3 השמות שלי. רגינה, לאונין ורבקה. זאת אומרת, את עדיין מחוברת לשמות שאיתם לא... אני עדיין מחוברת. כן. קראו לי עוד הרבה דברים שהבנתי אותם מאוחר יותר. לקח לי שנים, מכיוון שאני גדלתי בארץ, ללא הרגשת קיפוח, לא ידעתי מה זה גזענות, ולא הייתי מספיק ערה למשמעותו של המעבר מארץ לארץ, ולא הבנתי את התחושות של ההורים שלי. אבל לאחר שנים קלטתי, וזה להרגיז, זה לא מילה נכונה לומר זאת, אבל עד היום אני משתתפת בצערם של ההורים שעברו את המשבר הזה. כן. זאת אומרת, היום את מבינה מה הם עברו. היום אני מבינה מה הם עברו. תספרי לי קצת על ההורים, איך קראו להם? אז ככה, אנחנו גרנו תמיד עם סבי וסבתי. מצד אבא? לא, מצד אימא. המשפחה של אימא הייתה הרבה יותר, למעשה משפחה מוכרת, יציבה,
לא הייתי אומרת שהמשפחות שלנו היו עמידות במיוחד, אבל אחר כך אבי למעשה התפתח, הקים בית דפוס גדול, חיינו התרווחו, אבל גרנו בבית של סבא וסבתא, בית מאוד גדול במרכז בגדד. באיזו שכונה? אני חייבת להיזכר. לא זוכרת. זאת הייתה שכונה יהודית? זו הייתה, תראי, מה שאני זוכרת זה סביבתנו הייתה יהודית, וגם היה מולנו בית ספר יהודי היה. כן. איך קראו לו, את זוכרת? קראו לו ארהב, אם אני לא טועה. ארהב, נדמה לי שזה היה בית ספר לבנות. אחר כך התנועה הציונית שקמה בערוב הקמת המדינה, התחבאו שמה. למעשה, ואנחנו היינו עדים וערים להתארגנות שלהם. גרנו בבית הזה, אני לא זוכרת את ממש השנים הראשונות שלי, אני זוכרת מאז שהתחילו לדבר על הפרהוד בשנת 41. את עוד היית קטנה, הייתי בת 3.5. העלו אותי לגג, הכניסו אותי לתוך ארון, היה ארון בגג, וסובבו את הפתיחה שלו לקיר. את זוכרת את זה? אני זוכרת את זה בבירור. כן, אבל לא חושבת שהבנתי שזה פרהוד. כן. לא הבנתי. מה את זוכרת? זה מה שאני זוכרת, כן? שהיית בתוך ארון. שהייתי בתוך ארון, ואני יודעת שיכולתי לעבור לשכנים במחי יד. זה היה צמוד לגג שלהם. זה היה צמוד לגג שלהם. זה הכל. איפה ההורים התחבאו בפרהוד? לא הייתי ערה לזה, לא ידעתי. הם היו באותו בית. אני מניחה שלבית היו כמה קומות. באחד המקומות, כי עד היום למעשה לא האמינו ההורים שלי שאני זכרתי את זה. לא האמינו. אז לא ידעתי מעבר לזה שום דבר. אני יודעת שאחרי, כנראה שזה אחרי הפרהוד, ראו שהבית שלנו קצת רעוע ונפתח פתח בין שני קירות, והחליטו לעבור משם, ובאמת עברנו מחוץ לעיר, ואז אני מתחילה לזכור שלמדתי באליאנס, למעשה באותה שכונה שגרנו קודם לכן, כן. והיו מסיעים אותנו לבית ספר. היו הסעות לבית ספר, אני הייתי בגן ילדים, בבית ספר אליאנס, ומה שזכור לי שמה, שזה היה כבר במלחמת העולם השנייה, ושחיילים הודים באו לעיראק, עכשיו הם היו עם תרבוש כזה, היו מסובבים על הראש, וזכור לי שהיה להם כנים. אז מאוד חששו בגן בבית ספר אליאנס שאני אקבל כנים. כי היה לי שיער בלונדיני ועיניים כחולות. סבתא שלי הייתה מספרת כשהייתי בחדר והיה חושך, הערתי את החדר. זהו, ולמעשה הגננת כביכול החביאה, ואז סיפרו את כל הילדים, ושמו להם גם משהו, איזשהו חומר, אבל היא לקחה אותי מאחוריה, ואת זה אני זוכרת בפירוש, כדי לא לתת להם לספר אותי. בקיצור, הייתה משמעת שמה, היה כבוד,
כן. הייתה אווירה טובה בגן, בבית ספר, מאוד אהבתי את האווירה הזאת. למדנו למעשה, שפת האם שלנו הייתה צרפתית, ולמדנו גם אנגלית. זאת אומרת, ההורים דיברו איתכם צרפתית? לא, ההורים דיברו איתי ערבית. אוקיי, אז שפת האם שלך הייתה בעצם ערבית? ערבית, כן, רק שפת הלימוד הייתה צרפתית ואנגלית. ורגע, ועברית גם לימדו קצת? לא, בכלל לא. בכלל לא. אז ההורים דיברו איתך ערבית, אבא הבין גם קצת עברית? לא. לא. אבל סבא כן. סבא כן מצד אימא? מצד אימא, כן. תספרי לי קצת על המשפחה, את אומרת שהיא משפחה מוכרת ומכובדת בקהילה, המשפחה של אימא. איזה משפחה זאת? זה אזורי. אזורי. היא סבתא שלי, רגע, סבא שלי היה אזורי, וסבתא שלי הייתה אגסי. אגסי. רגע. והם גרו איתכם? אנחנו גרנו איתם. אתם גרנו איתם? כן. מה היה העיסוק של סבא? סבא למעשה היה יבואן של בדים, ואיתו עבד גם הבן שלו, אח של אימא. כן. הם עבדו בבגדד הישנה כביכול, איפה שאנחנו גרנו. הם עבדו שם והיינו הולכים מדי פעם עם אימא לבקר את סבא בשוק הזה. ומאיפה הוא ייבא את הבדים? אני חושבת שהביאו הם היו אומרים משנגחאי, תמיד ביטאו את המילה שנגחאי, ומהודו כנראה גם בומביי, זהו, ואני חושבת שהביאו משם את הבדים. משי היה מאוד מקובל, שמעתי על הבד הזה. אמא שלי למדה תפירה למעשה. היא למדה באליאנס תפירה, זה היה, אבל בבית לא נתנו לה ללמוד, כי אם סבתא שלי נכנסה להיריון אחרי הרבה שנים, והייתה צריכה לעזור לה. אז הם, כמו שאומרים, לא נתנו לה ללמוד. ועל זה היא הצטערה כל חייה. אבל היא תפרה לנו הכל. באיזה גיל? עד איזה גיל היא למדה בעצם? היא למעשה, אני חושבת שלמדה 15, 16 בגיל הזה. עד אז. עד איך אז. קראו לאמא? נעימה. נעימה. איך קראו לאבא? אפרים. אפרים. שתי המשפחות, סבא וסבתא, נולדו גם בבגדד? כל העבר שלנו זה בגדד. אבא, במה אבא עבד? עכשיו, אבא למעשה, הוא בא ממשפחה כביכול לא ידועה. אבל הוא היה גבר מאוד יפה, אני חושבת שאמא שלי התאהבה בו. הוא היה גבר מאוד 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 יפה, כזה תמיר, עם עיניים כחולות, שיער בלונד, והוא עבד למעשה, בהתחלה עבד בבית דפוס, אבל אחרי שנים הוא הקים בית דפוס משלו, ולמעשה לפני עלייתנו ארצה, היה לו בית דפוס שהוא אמר הכי גדול במזרח התיכון. ככה הוא אמר, אני לא יודעת. זה היה בבגדד העתיקה גם כן. איך היה נקרא בית הדפוס? סליחה? איך היה נקרא בית הדפוס של אבא? אני לא זוכרת. לא זוכרת, הכי גדול במזרח התיכון. ככה היו אומרים, את יודעת ששמועות היו. כן, כן, ברור. אבל עדיין, כנראה הוא היה מאוד גדול, בואי נגיד ככה. כן, כן. וכמה אחים אתם הייתם? כמה אחים היו לך? כמה אחים? היינו 5 ילדים. 4 שנולדו בבגדד ואחת בארץ. כן, אני הייתי הגדולה, היה לי אח והיה לי 3 אחיות. כן. אמא עבדה? אמא לא עבדה, ואני חושבת שזה טעות חייה. אני חושבת בכלל שזה טעות שהנשים לא יצאו לעבודה. בכוונה לא יצאו? לא יצאו, בכוונה. כי זה לא היה מקובל. כן, כן. אז מה אמא עשתה במשך היום? אמא שלי
היא כל היום הייתה עסוקה, היא הייתה תופרת לכולנו, היא הייתה מבשלת. בארץ, בהתחלה סבתא שלי גרה איתנו, אבל אחר כך היא עברה לגור אצל הבן שלה. אז למעשה לא עזרה בעבודות הבית, אבל מי שהתחיל לעזור בעבודות הבית, וזה היה נדיר, אבא שלי. הוא מאוד עזר לאמא, מאוד עזר לה. היה לנו קיוסק עם 3 שותפים במרכז בגדד, והיה שותף דודי ועוד חבר של אבא, ומזה התפרנסו 3 משפחות. לא הייתי אומרת בגדול, אבל הצליחו לפרנס אותנו, ואני הצלחתי ללמוד 5ית, 6ית בבית ספר תיכון, בתיכון מאוד גבוה, אלקלעי בגבעתיים, אבל אחר כך, ואז לא היה... זה הקיוסק את מדברת בישראל? סליחה, אני מדברת בארץ. לא, אז אני שואלת עוד על שם, את אומרת שאבא היה עוזר לה, גם בעיראק? לא, אני מדברת בארץ, לא. לא, בעיראק לא עזר בכלל. כן, כי זה לא היה מקובל? בעיראק לא היה מקובל שהגבר עוזר, אבל גבר היה עושה קניות. כן, היה הולך לשוק. כן, לשוק, זה היה התפקיד שלו. היית הולכת לפעמים עם אבא לשוק? לא, הייתי הולכת רק עם סבתא לחפש עוזרות או קופסות. וזה השאיר לי, אני חושבת שזו טעות מאוד גדולה, זה השאיר לי טעם מאוד מאוד רע. למה? כי היינו מגיעות לשוק שגרו שם, זה נקרא אבו סיפן, זה חרבות, סיפן זה חרבות, אבא של חרבות. זו הייתה שכונה מאוד ענייה, ושם גרו יהודים, כמה משפחות בתוך בית אחד. אז בשבת היו כולם יוצאים לחופשה, אז היא הייתה הולכת לבתים האלה לחפש עוזרת או כובסת, ואני הייתה לוקחת אותי איתה. זהו. דבר שהכי זעזע אותי, זה כשהייתה מחפשת להם בראש אם יש להם קינים. כן. זהו. ובאמת הייתה, עד שעלינו ארצה, הייתה כובסת אישה נהדרת. הנכדה שלה, היא באה לעזור לה מדי פעם, והאסון שלהם, אני קוראת לזה אסון בלשונם, שהיא התרועעה עם ערבי. אז... רגע, הקובסות לא היו ערביות? לא, הייתה יהודייה אצלנו. לא הכנסנו הביתה ערביות, לא. היא התרועעה, ופעם אחת אני רכבתי על אופניים, היא הגיעה איתו, והוא התנגש איתי באופניים, הפיל אותי וחתך לי את היד. אז מאוד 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 כעסו. כן. אז זהו. עכשיו, דיברנו קצת על עבודות הבית. לך גם היו עבודות בבית? לא. בעיראק? לא. לא היה לי תפקיד בבית. כן. מה הייתם אוכלים בבוקר? בבוקר, כשהיינו קמים לבית ספר, אז תמיד אכלנו דברי חלב. גם היו מביאים לנו, אני לא זוכרת בעיראק שגרנו, אבל שעברנו לבית באל-עלווי, זו שכונה שנקראת עלווי, היו מביאים לנו לבנים, ערביות. בדואיות? בדואיות, כן. והיינו אוכלים את הלבן הזה. סבתא הייתה עופה, כן, אני לא זוכרת שקנינו לחם, ואכלנו תמיד את החמאה עם ריבה, קמר, שזה סוג של שמנת מאוד שמנה. כן. כן, זהו. כן, אז זה בבוקר? זה בבוקר, והיינו לוקחים לבית ספר. תמיד הייתה מכינה לנו
סנדוויצ'ים, אני לא זוכרת שנתנו לנו פירות, אבל תמיד דברים עם ריבות. עם ריבות. כי הייתה שסבתא מכינה הרבה ריבות. היה מאכל מסוים ליום מסוים באמצע השבוע? דג. דג באיזה יום? לא זוכרת את הימים כבר. היה מאכל של יום חמישי? לא, לא אצלך היה נגיד מקובל. קיצ'רי אצלנו היה ליום שבת, אבל לא שבת. זוכרת באמצע השבוע, חוץ מדג שהיה, כן. לא זוכרת שהיה מאכל מיוחד בימי חמישי ככה? בימי לא? חמישי. אוקיי. למרות שאני יודעת שהיה קיים המנהג הזה. כן. כן, אצלכם אבל לא. אצלנו לא. ואז מה אכלתם בשבת? טבית, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? כן. איך הייתם מחממים את הטבית? פתיליות, פתיליות. כן. מי היה מדליק את הפתיליה? היה נכנס ערבי אלינו, מהמם. אני זוכרת בסוף התקופה שלי בעיראק, כן. תמיד היו באים אלה שברחו מהארץ, קראו כן. להם לג'יין, אני חושבת, והיה על ידינו בית ספר, הם גרו שמה, אז אוטומטית, זה סבתא שלי סידרה את זה, היה בא מישהו, זאת אומרת, ידענו שהוא יבוא, הוא היה מדליק אורות, מדליק את הפתיליה. מאיפה הם ברחו? הם ברחו מהארץ, במלחמת השחרור, כן. ולמה דווקא להם קראתם, או פשוט כי הם גרו לידכם? כי הם גרו על ידינו. כן, כן. כן. קראתם להם לג'יין? מה זה לג'יין? לג'יין זה, אני לא יודעת איך לתרגם את זה. אוקיי. לא יודעת איך בסדר. לתרגם את זה. הם ישנו כאילו בבתי ספר כפליטים. אולי זה פליטים, יכול להיות, אבל אני לא בטוחה. אוקיי. אז זה בשבתות, והייתם הולכים גם לבית הכנסת? כן, היינו הולכים עם סבא שלי לבית הכנסת, לא כל שבת, זה לא היה קבוע, אבל בחגים בוודאי. ואבי לא היה דתי בכלל, אני לא זוכרת שהוא היה בא איתנו לבית הכנסת. הסבא היה לוקח את הילדים, לפעמים סבתא ואימא שלי גם באו. נכנסת לעזרת נשים כילדה, יצא לך? סליחה? כילדה יצא לך להיכנס לעזרת נשים? אני לא חושבת שהפרידו בינינו, כי הייתי ילדה. אני זוכרת... לא, אבל אם יצא לך לראות את עזרת הנשים? בוודאי, בוודאי. הן היו מתלבשות מאוד יפה ושמות את כובע? לא כובע, אלא שמו תמיד את המטפחת הזאת שהייתה רקומה, מיוחדת, עם חוטי זהב. הם היו מתפללות הנשים או רק הגברים? תראי, אני זוכרת שהיו ספרים, אבל אני לא זוכרת שהיו מתפללות. לא זוכרת. אצל הגברים כן? הגברים, כן. כן. את זוכרת משהו מהמנגינות? מהמנגינות? כן. חגים, כן. כן. מה למשל? אל נורא עלילה, השיר הזה תמיד היינו שרים. המציא לנו מחילה בשעת הנעילה. זה בימים נוראים. כן. ובסליחות. היינו... ראש השנה לפני התקיעות, היה לכם איזשהו שיר מיוחד? שיר מיוחד? אני מניחה שהיה, אני פשוט לא זוכרת. לא, בסדר, מה שאת זוכרת כן, טוב. אני מניחה שהיה. כן. ובשבת היה לכם בבית איזשהו שיר או פיוט? ביום שישי תמיד היה קידוש. וסבא היה שר תמיד את מתהילים, איך זה נקרא? אשת חיל? אשת חיל, כן, כן, זה זכרתי. באיזה מנגינה את זוכרת? אשת חיל, מי ימצא? לא יודעת אם היה לה מנגינה, אבל היה לה מין... ניגון למילים. כן. כן. ושרנו, כן, שרנו עוד כמה שירים. מה נבוא עלי? שרתם? יכול להיות שכן. כן.
בסעודה או לפני? אחרי. אחרי. כן. אחרי הסעודה תמיד היו שרים את האשת חיל, ואחרי הסעודה היינו שרים. כן. למעשה ככה נהגנו לעשות גם בבית שלי פה. שבסוף הסעודה שרים... שרנו, ולפני הסעודה אנחנו שרים תמיד, כשאני נפגשת עם הילדים, גם בעלי, שרנו תמיד, כל יום שישי אני שרה את זה. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום עליכם. כן. כן. אז זה הייתם שרים גם בעיראק. כן. ואבא הגיע מבית לא דתי, או שהוא עצמו היה... אני לא יודעת את העבר של אבי. לא פגשת את סבא וסבתא? לא. פגשתי את האחים שלו. אבל לא מכירה את העבר שלו. כן. כן. הוא לא סיפר או שפשוט... לא יודעת, לא יצא. אני לא חושבת שהוא סיפר. אני לא חושבת שהיה פעם, היו מפגשים עם האחים שלו. היינו מאוד קרובים לאחים שלו. כן. אבל לא עם ההורים. לא היה לו הורים. איך היה הקשר שלכם עם השכנים המוסלמים? לא היה לנו שכנים מוסלמים אף פעם. זאת אומרת, לא היו לך חברות ערביות נניח? לא היה לי בכלל. כן. ולהורים היו חברים לא יהודים? לא. לא שפגשת, כאילו. לא פגשתי. כן. ואת הרגשת נניח, אם היית הולכת עם סבתא לשוק או משהו, יצא לך להרגיש שאת שונה? לא. לא. לא, אף פעם לא. כן. אני יודעת שהיינו הולכים, אבא שלי היה לו בית דפוס והיה לו עוד עסק, היה מוכר ספרים, שם ספרים ומחברות נמכרו באותה חנות. כן. אז היה שם בתוך השוק חן, ובחן הזה הייתה לו חנות ענקית, שלמעשה היינו הולכים שמה, כל לפתיחת בית ספר, כל המשפחה הייתה מגיעה, ואבא היה מחלק לכולם את הספרים, את המחברות, אז תמיד הרגשתי על הגובה כזה, ושם הייתי נפגשת עם סבלים ערבים. היו בשוק סבלים ערבים. הם היו באים ממרחק, לא מבגדד. ותמיד, את יודעת ששמעתי עכשיו בשביעי לאוקטובר, שלקחו להם צידה, הערבים, תמרים. המאכל של אותם סבלים, הם היו כזה גבוהים, שמנים, היה פיתה, ובתוכה היו מכניסים תמרים, וככה הם היו אוכלים. פיתה עם תמרים? פיתה עם תמרים, כן. כן. זה הזיכרון שלי מהשוק, אני לא זוכרת מה שמו. זה היה חן בתוך השוק בתחילת הכניסה לשוק. כן. היית קרובה לסבתא? שככה היית הולכת איתה? וזה הייתם קרובות גם, היה לכם שיחות? לא. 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 כן. קרבה ממש, ממש, אני חושבת שהייתה לאימא שלי. עם סבתא? עם סבתא. לא, הקרבה שלי הייתה יותר לאימא מאשר לסבתא. מאוד הערכתי את אבא, אבל לא הייתה בינינו קרבה. אולי בארץ, שעלינו ארצה, יותר התקרבנו שהוא היה גם מעורה קצת בעבודות הבית. כן. ונגיד, היית שומעת מסבתא כזה, או לפעמים חוכמות, פתגמים, או חוכמות נשים כאלה, היו דברים כאלה? לא, לא. סבתא ידעה קצת לרקוח תרופות כזה ביתיות? כן. אחד הדברים המצחיקים, שעלינו ארצה, ואחר כך שהתחתנתי, נולד לי ילד, אני מספרת סיפור, זה יתוש? כן, יש יתושים.
הבן שלי היה מקבל בעין, איך זה דלקות? לא דלקות, אלא נקודה לבנה. שעורה? שעורה. זה היה עובר לו מעין לעין, מעין לעין, ושום תרופה לא עזרה. אז יום אחד, כן, היא לקחה את השתן שלו, ושמה לו על העין. הוא היה קטן, הוא היה ילד נורא קטן, אבל אני הזדעזעתי, אבל מאז לא היה לו. אז זה עבד. זה עבד. ופעם היא גם שמה לו, לקחה שום, חצתה אותו וטפטפה. על העין, כן. וזה עזר? וזה עזר, זה מאוד עזר, כן. זה לא שרף אותה? לא, לא. אולי הוא בכה באותו רגע, אבל לא. כן. ועוד מנהג שנהגה לעשות, שילד היה משתעל, או כמו שאומרים, הייתה לו ברונכית או משהו, היא הייתה לוקחת ציפורן, קוטשת אותו, ומורחת עם שמן זית דווקא לגב, לא לחזה, אלא לגב. והייתה כאילו משכיבה את הילדים עם שמיכות שיהיה להם חם, ולמחרת באמת השיעול ירד לאט לאט. שמן זית. עם שמן זית. נדמה לי שזה שני הדברים היא נהגה. שמן אקליפטוס. אני לא יודעת אם קראו לו שמן אקליפטוס, אבל הריח שלו, הכרתי את הריח שלו. מה היית עושה עם זה? הייתה מטפטפת על הכרית. לפתוח את האף? לפתוח את האף. זה כן, זה למדתי ממנה, ואני עושה את זה גם היום לנינים שלי. כן. והיו לה, נגיד, משפטים נגד עין הרע? לשמור עליכם מפני... לא. זאת אומרת, דיברו על עין הרע כל הזמן, כן? אבל לא ידעתי... כן, היא פעם אמרה, אבל אני לא יודעת איך, אני לא יודעת מה, אני לא עשתה את זה אף פעם לפניי, ששמים קליעים של עופרת, כן. עשתה את הטקס הזה? לא, היא לא עשתה אף פעם, כי אימא לא נתנה. אימא לא הסכימה, אבל סבתא הכירה את המנהג הזה, אבל אני לא יודעת עד היום איך עושים את זה. אני יודעת שזה קיים. שזה קיים. כן. וחלומות, נניח אם ילד היה מתעורר מחלום רע, היה לה משהו שהייתה... לא. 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 כן. אחרי שעות בית הספר, הייתה לך איזושהי פעילות אחר הצהריים? לא. לא הייתה פעילות. הפעילות היחידה שהייתה, לא היה קולנוע. בסוף, לפני שעליתי ארצה, היה קולנוע כבר. והיינו הולכים בשבת, היה על ידינו פארק, והיינו לוקחים איתנו חסה, שם הייתה חסה מאוד מאוד גדולה, עם ראש כמובן, ויושבים בפארק, כזה היה עם ענבים למעלה, שאני זוכרת את האשכולות של הענבים, וישבנו ואכלנו את החסה, או קלמנטינות, או לימון מתוק נהגנו לאכול, אהבנו את זה. זה מה שהיינו עושים בשבת. היינו יוצאים כשהיה גאות ושפל, היינו יוצאים לג'זרה, ג'זרה זה אי, לא סיפרו לך על זה? תספרי לי. כן. אז זה היה חוויה ענקית, למיטב זיכרוני. היינו קמים בשבת לפנות בוקר, ולוקחים איתנו סלים של אוכל, והיינו נוסעים כאילו לנהר, ושם היו מעבירים אותנו לג'זרה הזאת, לאי הזה, עם סירות. כן.
ושמה הייתה מוזיקה וריקודים ושרו ונהנו. מאוד, חוויה מאוד גדולה הייתה לילדים, והיו מכינים דגים, היו מכינים מדורה, ומסביב למדורה הזו היו מעמידים יתדות כאלה, חתיכות עץ, והיו שמים את הדג, משחילים אותו, כן. ומקבל את החום של המדורה. זו הייתה חוויה בלתי נשכחת. בשבת אחר הצהריים היו לוקחים אותנו ההורים על הנהר, היה בית קפה אנגלי שם, והיינו שותים קפה, לא קפה, זה לא קפה, זה החלב הממותק הזה, כן, עם תה אנגלי. אז זו הייתה חוויה גדולה. נדמה לי היו בסקוויטים, לא עוגות, אני לא זוכרת שהיו עוגות, היו בסקוויטים, וזאת הייתה חוויה גדולה. והבילוי הנוסף שהיה לנו, זה היה מפגשים עם הבני דודים. זאת אומרת, ההורים נפגשו עם הדודים, ואנחנו עם הבני דודים שיחקנו. אני זוכרת שפעם עשינו חנות בתוך איך זה נקרא? ששמים את המזגנים בהם. איך זה נקרא, נו? בוידם? בוידם, כן. היו בוידמים ענקיים, והיינו נכנסים לשם ומקימים כביכול מין מכולת, מין חנות כזאת, היינו מוכרים כביכול אחד לשני. זו הייתה חוויה גדולה. ולא נפגשנו עם חברים. לי הייתה חברה שגרה על ידי, דליה, שעד היום היא חברה שלי. אנחנו למדנו יחד לרכב על אופניים, וגרה שמה גם אחת המורות שלנו, שהיא לימדה אותנו לרכב על אופניים. זו גם כן הייתה חוויית ילדות שלי. זה מה שאני זוכרת. אני לא זוכרת שיותר... והחוויה הייתה כשנסענו לבית הספר ושחזרנו לבית ספר. אז נפגשנו עם התלמידים, עם חברים, והיינו מספרים אחד לשני חוויות. זה כן, זה לא זוכרת. והיה פעם אחת לקחו אותי ההורים שלי לרייסס, רייסס זה מרוצי סוסים היה פעם. אז זו הייתה גם חוויה שלקחו אותי. פעם הייתה הופעה של איזה זמרת במתחם של הרייסס, וגם לקחו אותי. כשהתבגרתי, אחר כך פתחו בתי קולנוע, הלכנו יחד. אני זוכרת שראיתי סרט עם גריגורי פק, אני זכרתי אותו שעליתי ארצה. אז זהו, זה מה שהיה. זה מה שהיה. את זוכרת את הכרזת מדינת ישראל? את יום... הקמתה? כן. זאת אומרת, אני לא זוכרת שראינו את זה באיזשהו מקום. לא, אם שמעתם ברדיו, או מחברים, או... כן, ידענו כי התארגנה תנועה ציונית, ובן דוד שלי היה בתנועה הציונית הזאת. איזו תנועה? את זוכרת איך קראו לה? לא. קראו לה תנועה ציונית. כן. זה היה השם שלה. והלכו עם נעלי התעמלות כדי שלא ישמעו את ההליכה שלהם, והם התארגנו, חשבו שתהיה התקפה על היהודים, עוד פעם פרהוד, והתארגנו הפעם להגן. זה מה שאני זוכרת. והוא סיפר לכם שקמה המדינה? כן, כן, זאת אומרת ידענו, אם הוא סיפר או שידענו ממקור אחר. כן. שמחתם או חששתם? מאוד שמחנו, אבל מאוד חששנו. אני לא זוכרת כמה זמן אחרי זה, היה פיצוץ באחד הבתי כנסת, מסתבר אחר כך שזה היה מהארץ. כן. ואז הייתה אפשרות לעלות, ניתנה אפשרות לעלות לארץ. מה קרה עם הפיצוץ? אבל תספרי לנו רגע. אוי, זה עשה רעש מאוד גדול בכל הקהילה היהודית. כן. מאוד, כי אז דיברו שערבים עשו את זה, לא ידענו. כן.
חששתם שזה פיגוע. פיגוע, בהחלט. לא זוכרת שנהרגו, ברור שלא נהרגו. ואז ניתנה אפשרות למי שמוכן כאילו למחוק את דרכונו. זה נקרא סחט. את התעודת זהות, לוותר על התעודת זהות כביכול, יכול להסתלק בלי שום רכוש. זהו, ואז התחילה. ורציתם בזה? אני חושבת שלאט לאט כן. זה לא בימים הראשונים, כי הייתה כבר עלייה לארץ, למעשה עלייה בלתי לגלית, דרך פרס, דרך שטל ערב, זה נקרא, זה המפגש בין שני הנהרות. אז היו... כן. אז זהו, אז כן. אז הייתה עלייה בלתי לגלית, ומישהו מבני המשפחה עלה ככה ארצה? עלה? עלה ככה? דרך איראן או דרך כורדיסטן? כן. כן. גיסי כיום, ולא היו אנשים בוגרים אצלנו במשפחה, למעשה כולם היו ילדים. כן. כן. אז היו מעט שעלו ככה, ואתם בעצם שמעת את השיחות עם ההורים על העלייה? כאילו, מה לעשות? לא דיברו על זה בבית, לא. כן. לא הייתה, פחדנו לדבר על זה. כן. מכיוון שאז עצרו המון יהודים, המון ציונים, המון קומוניסטים, הכניסו אותם לבית סוהר, המשפחות נהיו חשודות, זה לא הייתה תקופה נעימה. כן. אז איך בסוף החלטתם לעלות? אינני יודעת, אינני זוכרת. ההורים אמרו שעולים, ואז הייתה תנועה גדולה, כאילו, כי היינו צריכים לארוז, ואבא שלי היה צריך לוותר על בית דפוס שלו, אבל הוא לא ויתר, הוא נתן את זה, הדודה שאני על שמה, רגינה, הילדים שלה היו כבר גדולים, ולמעשה אבא פרנס אותם, אז הוא נתן להם את הבית דפוס, אחר כך הם עלו ארצה והקימו בית דפוס. אז שם הם בעצם עוד נשארו אחריכם? הוא נתן להם שם את בית הדפוס, הם עוד נשארו? נשארו, כן. עלו אחר כך, אחרי כמה שנים. כן. כשהמצב הלך והחמיר. כן. אז התארגנתם לעלייה, ועוד קצת לפני העלייה אני רוצה לשאול אותך על אם יצא לך לבקר בקברי צדיקים. סליחה? אם יצא לך לבקר בקברי צדיקים. לא, דיברו על נביא יחזקאל, אבל לא... ההורים היו? ההורים, הם יצאו מחוץ לבגדד. אני לא זוכרת שעלו לנביא יחזקאל, אבל אני זוכרת שיום שבת אחד עלו לאיזה, איך לקרוא לזה, עיירה, עיר קטנה שנקראת בעקובה, ואני יודעת שסיפרו לנו שחווים שם חוויות, שיביאו לנו המון דברים, אני זוכרת שהיה מוצאי שבת, ישבנו וחיכינו עם הסבתא והסבא, ובאמת הביאו המון תפוזים והמון פירות, הייתה להם חוויה מאוד גדולה, אבל לנו הילדים אף פעם לא יצאנו מחוץ לבגדד. כן. כן. איזה חג הכי אהבת בעיראק? אהבתי את כל החגים, כי קנו לנו בגדים חדשים. כל חג היינו צריכים להתחדש. כן. אז תמיד הייתה המולה, הבית חודש, קנו דברים חדשים. זה היה מין התרגשות מאוד גדולה לקראת החגים. והיה איזשהו מנהג מיוחד ככה, שסבא היה עושה? כן, ראש השנה, סליחה, סוכות, התחילה התרגשות מראש השנה, ואחר כך הקימו, אחרי ראש השנה, הקימו סוכה גדולה. בשנה האחרונה הקימו אותה בחצר, סוכה מאוד גדולה, ואני זוכרת שירד מבול, וסבא שלי ישן בסוכה כל הלילה. למרות המבול? למרות המבול, כן. ומה שאהבתי מאוד,
היו מקשטים את הסוכה, היו לוקחים אשכול לכל ילד, אשכול של תפוז, רימון, לימון, של פרי הדר, והיו שמים את זה ברשת, ולמטה היה קישוט, והיו תולים את זה לכל ילד, היה כזה אשכול. זו הייתה חוויה מאוד גדולה. כן. ההתרגשות, ההכנות של האוכל, הכל, כן. הייתה חוויה, כן. את יכולה לתאר לנו את רגע העלייה? כן. קודם כל, הגענו, היה לנו קצת כסף, ואני יודעת, לא הסתירו את זה מאיתנו, שאבא שלי הכינו לו מזוודות מיוחדות, ושם שמו מסביב על המזוודה, זה לא היה מזוודות מאור, זה היה מפח, אני לא יודעת איזה פח, ושמו מסביב למזוודה כזה מטילי זהב. היה לנו 2 מזוודות כאלה. עם דופן כפולה? עם דופן כפולה, כן. ומזה מאוד חששנו שיתפסו אותנו. כמובן שהיינו בשדה התעופה, הגענו לשם, ולא נתנו לנו הרבה דברים להעביר. אנחנו עמדנו, היה שם מין דרגש ענק כזה, והם פתחו את המזוודות, מה שנתנו לנו זרקו לצד אחד, מה שלא נתנו לנו זרקו לצד השני, בין היתר לצד השני זרקו המון תמונות, ואימא שלי לא יכלה לראות, היא ירדה מתחת לדרגש הזה והתחילה לאסוף, מה שיכלה לאסוף היא אספה, אז מזה יש לנו מזכרת של כמה תמונות. זהו. השוק שלנו היה... ואת המזוודה נתנו לכם לקחת? כן, לא עלו עלינו. מה היה השוק? סליחה? זאת אומרת, השוק שלנו היה? השוק שלנו היה עלייתנו ארצה. איך שהגענו לשדה התעופה, התחילו עם ה-DDT, כן, לרסס את הראשים שלנו, ואני זוכרת שאימא שלי אספה את 4 והיא אמרה, אני לא נותנת, אני לא זוכרת איזה שפה היא דיברה, לא נתנה להם להתקרב אלינו, לילדים. אני לא יודעת אם הם בסוף, הם האבא ואמא נתנו להם או לא, לנו, לילדים, לא קיבלו. כן. וזה היה שוק איום ונורא. אחר כך העלו אותנו למשאיות, לקחו אותנו לשער עלייה. לא יודעת אם בשדה התעופה או במשאית נתנו לנו מרגרינה עם ריבה, על לחם שחור. אני חושבת שאני באופן אישי אהבתי את זה. אבל האנשים נורא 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 קיטרו, אני זוכרת בתוך המשאית. הגענו לשער עלייה, והים היה לנו, לילדים, זה היה חוויה שהפחידה אותנו מאוד, כי לא היינו רגילים לגלי ים כאלה ולרעש כזה של הגלים. אני זוכרת שם, ישנו נדמה לי 3 לילות, אם אני לא טועה, ולא ישנתי אף לילה. כי שמעת את הרעש? כי שמעתי את הרעש, נורא פחדנו מהרעש הזה. ואחר כך, למעשה, הבני דודים שהגיעו לפנינו, קנו לנו דירה, חצי דירה, דירה של 2 חדרים ברמת גן, שגרנו שם 2 משפחות. אז, אבל אמרו לנו, הבני דודים האלה, אחד היה מהנדס ואחד עורך דין, שכדאי לנו ללכת למעברה, כדי לא להפסיד את מה שמגיע לנו. בסדר, אז בחרו לנו
להגיע לנס ציונה. הגענו שוב פעם במשאיות לנס ציונה, כמובן שישנו באוהל. באמצע הלילה, לא זוכרים שהיה גשם, שהיה שלג שמה, כי נדמה לי זוכרים או שנה קודם או שנה אחרי שהיה שלג. זה היה מרץ 1951, והיה על האוהל מלא שלג. אני זוכרת שאימא שלי, שהצטיידה במעילי פרווה, כן. אז היא הלבישה אותנו, את הילדים, זה היה, פתחו חנות בבגדד, פתחו כלבו ענק. אני לא זוכרת איך זה נקרא באנגלית, אני לא יודעת, קראו לו בערבית ארוז דיבק. וזה כלבו ענק היה, שזה היה דבר נדיר בעיראק לראות דבר כזה, עם מבחר כזה של בגדים ושל לבוש, ואז אמא קנתה לכל אחד מעיל פרווה, אני לא חושבת שלקטן היה, ואז הלבישה אותנו את המעילים, ואמרה לבני דודים, אני לא יודעת איזה קשר, לא שאלתי אותה, איך יצרו קשר עם בני הדודים, שגרו למעשה ברמת גן, ואמרו להם שיבואו לקחת אותנו, זהו, אנחנו מוותרים על הכל, וככה הגענו לרמת גן. וכמובן שהמנות המוקצבות כשהגענו, זה היה צנע, זה איום ונורא, כי לא היינו מורגלים לצנע כזה, לא היינו מורגלים לא לשתות חלב בוקר או לאכול לבן, וזה היה נורא. אני למעשה, וישר הלכנו לבתי ספר, זאת אומרת, אני חושבת שלמחרת הגעתי לרמת גן, אני כבר הייתי בבית ספר, בית ספר המנחיל ברמת גן, ילדי עובדים א', זה נקרא. ובעצם לא ידעת עברית. לא ידעתי אף מילה עברית. איך הסתדרת בבית הספר? בלי שום בעיה. היו מלא עולים חדשים. ילדה מצרפת, דיברתי איתה צרפתית, קראו לה רחל פרייס, היא הייתה חברה הכי טובה שלי, והיא תרגמה לי. זהו. הסתדרתי מצוין, היה לי טוב. אני הייתי הבוגרת, אני למדתי עברית, ושלחו אותי פעם למכולת, אם לקבל קצבה של ירקות, קיבלתי חצי מלפפון ועגבניה, זה היה השיא, כן. אבל אחר כך כבר הסתדרנו, כי הסתבר שיש חלבן על ידינו, והלכנו שם לקנות חלב בשוק השחור, וקנינו אצלו ביצים. בשוק השחור השגנו דברים. זהו. מה היה הכי קשה בעלייה לארץ? לא הרגשתי את הקושי בהתחלה, את הקושי הרגשתי אחר כך. אחר כך? כן. ומה הכי הפתיע אותך לטובה כעולה חדשה? כעולה חדשה? הפתיע אותי לטובה? לא זוכרת משהו שהפתיע אותי במיוחד לטובה. אחר כך שהתחילו לדבר על גזענות ועל זה, לא הרגשתי את זה, לא היה לי, לא חוויתי שום חוויה רעה, לא חוויה טובה במיוחד ולא חוויה רעה במיוחד. כן, גדלתי כמו כל הילדים, אחר כך הצטרפתי לנוער העובד, הייתי מדריכה שם, והיה בסדר. לסיום ככה, איזה מסר חשוב לך להעביר למי ששומע את הרעיון הזה? דווקא מסר חיובי. אני חושבת שעברנו, ובמיוחד ההורים שלי, חוויות קשות מאוד לקליטה בארץ. גם אנחנו עשינו קצת טעויות. אמא שלי שלא עבדה, יכלה להקל, יכלה להתקדם יותר, אולי להשיג, ללמוד. היא למדה, דרך אגב, היא למדה עברית לבד, והייתה מקבלת עיתון כל יום שישי, וזה היה חוויה נורא גדולה בשבילה. אני חושבת שאם הייתה יוצאת לעבודה, הייתה יותר מאורה בארץ, הייתה יותר קרובה אולי לילדים, להבין יותר אותם.
זהו, כל מחשבתם של הוריי הייתה שאנחנו נלמד. זה היה המאוויים שלהם. והם השיגו את זה? סליחה? והם השיגו את זה? והם? השיגו? לא. לא. לא, אבל הדור הבא, הילדים שלנו, אחד. מדהים. כן. אני מאוד מצטערת שלא המשכתי ללמוד, אם כי הייתי בוחרת משהו אחר אז, והיום אני מתעניינת בדברים אחרים. מה בחרת אז? אז מתמטיקה, כי ידעתי טוב מתמטיקה, והיום לא, הייתי בוחרת היסטוריה, גיאוגרפיה, דברים אחרים לגמרי. ומה עשית עם המתמטיקה אחר כך? במה עבדת? עבדתי מנהלת חשבונות, עבדתי בויטה, התקבלתי לעבודה עם משכורת ענקית ומאוד מאוד מאוד התקדמתי. בעלי הלך לאיבוד, דווקא הוא. אני חושבת שההורים שלו לא היו מספיק ערים, כמו ההורים שלי, לעניין של השכלה. וכמה שהם היו, הם למעשה עלו ארצה ב-32 מפולין, כמה שהיו אשכנזים מתקדמים בדעותיהם, ההורים שלי לדעתי היו על רמה אחרת לגמרי מבחינת דעות, מבחינת זה. ואבא של בעלי בגיל 16, אני עברתי לבית ספר ערב לדביר, והוא עבר לדביר, כי אבא שלו שלח אותו ללמוד יהלומים. ולא היו צריכים לעשות את זה לדעתי. אחר כך היו לנו הזדמנויות, גם לי וגם לו, וכשהתחתנו, אבל כל כך רצינו לקנות בית משלנו ולהקים משפחה, פספסנו גם את ההזדמנויות שהיינו, שיכולנו, אני יכולתי ללמוד ראיית חשבון על חשבון מקום העבודה שלי, בעלי יכול היה ללמוד מחשבים, הוא התקבל אז למחשבים לשלישות, אז הקימו את המחשבים בשלישות, וחבל שלא בחר בזה, וחבל שאני לא בחרתי בדרכי, זהו. אבל אני לא מצטערת, אני מרוצה היום, וזאת המדינה שלי, אני אוהבת אותה, אני חיה בה, מרוצה ממה שיש לי. זהו.